היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש, והיום אני מכין מתכון בהשראת מתכון של עדי קאופמן, מתכון נהדר לעוגה שאני אקרא לה עוגת קינמון, שוקולד צ'יפס ופקן. בסדר? בואו נצא לדרך. לתוך קערה אני שופך 100 גרם חימה מומסת, המסתי אותה במיקרו, נתתי לה קצת להתקרר, 2/3 כוס סוכר, אני מקציף אותם יחד, מקצף ידני, לא צריך יותר מזה. בניגוד לעוגה הקודמת שהכנתי, שממש יצרנו תערובת קרמית, פה אנחנו מבטרים על זה, אבל אני בכל זאת דואג שהם יתערבבו היטב אחד בתוך השני. אוקיי, מוסיף 3 ביצים גודל מדיום, 2 מכלי יוגורט, זה במתכון של עדי זה 450 גרם יוגורט, אז יש לנו 2 מכלים זה 400 גרם. תכף תראו, נוסיף עוד משהו על מנת שייתן לנו את התכולה הזאת. הדלקתי תנור לחום של 180 מעלות, לא על טורבו. אוקיי, אז כדי להשיג את ה-450 אני מוסיף 50 מיליליטר שמנת להקצפה, שמנת מתוקה, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, ושוב אני מערבב. רק עד למיזוג. מוסיף גם פקק תמצית וניל. שם את זה רגע בצד. עכשיו יש לי כאן 2 כוסות קמח שהוספתי להם כפית אבקת אפייה, מוסיף פנימה 2 כפות שוקולד צ'יפס ו2 כפות אגוזי פקן קצוצים וכפית קינמון. אני מערבב את זה יחד קודם, כי ברגע שה שוקולד צ'יפס והפקן מעורבבים עם הקמח, יש סיכוי שהם לא ישקעו לתחתית והם ישתלבו באופן שווה בעוגה. בסדר? לא תמיד זה מצליח, אבל אני תמיד מנסה. זהו, עכשיו אנחנו נשלב אותם פנימה. כאן אני עובר למרית, יהיה לי יותר קל עם המרית. ממזג אותם פנימה עד לערבוב מלא שלא נראה יותר קמח. נוסף גם קצת מהשוליים, שוב לא לערבב יותר מדי, רק לוודא שזה מעורבב. זה הכל. תבנית אינגליש קייק עם נייר אפייה משומן גם מעליו וגם מתחתיו, שופך הכל פנימה. אתם רואים, הכל מעורבב היטב.
זה הכל. קצת משטח. והעוגה הולכת לתנור משהו כמו חצי שעה עד שהיא מתייצבת ומשכימה. כאמור 180 מעלות, לא על טורבו. אוקיי? נתראה כשהעוגה תצא מהתנור. העוגה יצאה מהתנור אחרי 40 דקות. נבדוק אם הוא מוכנה עם קיסם. רואים? קיסם יוצא יבש. נניח לה מעט להתקרר ונוכל לחלץ אותה מהתבנית ולקשט עם אבקת סוכר וגם לראות כמובן איך יצא לנו. אוקיי, העוגה התקררה, זה הזמן לפזר עליה מעט אבקת סוכר. אתם רואים גם חילצתי אותה מהתבנית. שום אבקת סוכר שאני מכין לבד תמיד מתקשה. תראו איזה יופי. זה הזמן גם לראות איך יצא לנו העוגה. בואו נפרוס לנו פרוסה. הצלחת. היא עוד לא לגמרי קרה, אבל תראו. תראו את המרקם. איזה יופי. נרים אותה לכבודכם. אז זהו רבותיי, עוגת היוגורט, שוקולד צ'יפס ופקן מוכנה. רצוי לשמור אותה במקרר, בייחוד בימי הקיץ. היא עסיסית, קרנצ'ית קצת מבחוץ, אחלה עוגה, נשנוש ליד הקפה שלכם, התה, ארוחת הערב, ארוחת אחר הצהריים, ארוחת הבוקר. זהו, תנו. תודה רבה לעדי קאופמן. המתכון יהיה בתחתית הסרטון. מקווה שאתם אוהבים את הפורמט החדש שהכל בסרטון אחד. וזהו רבותיי, להשתמע. ביי ביי.